אנחנו בספר חדש, גם חודש חדש וספר חדש, חודש מנחם אב, חודש שמבטיח לנו שהקדוש ברוך הוא ינחם אותו ויהפוך אותו לימים של שמחה וססון, וגם ספר חדש, נקרא ספר דברים. זה לא רק בגלל שספר דברים הוא ספר חדש, הוא גם סטייל חדש. כי עד עכשיו, בארבעה ספרים הראשונים של פרשית, שמות והיקרא ובמדבר, התורה מדברת בגוף שלישי. ויאמר השם אל משה, ויאמר משה אל השם. וכאן פתאום הספר הופך להיות לדבר ברובו בגוף ראשון. משה אומר, ואומר עליכם, ותאמרון אליי, ויאמר השם אליי, הכל בגוף ראשון. חז"ל אומרים שזה המיוחד של ספר החמישי, ספר דברים, שהוא שונה מארבע ספרים הקודמים, בזה שהוא, משה רבינו כתב אותו 33 יום לפני פטירתו, ואלה הדברים אשר דיבר משה לבני ישראל, וכתוב פה את התאריך מתי שזה היה בחודש א', בחודש היה 12, שזה חודש שבט, באלף, בשבט, בשנת ה-40, לצאתם מארץ מצרים, פירושו של דבר, 33 יום לפני זין באדר, שזה יום פטירתו של משה רבינו. מה זה כל כך חשוב? חשוב לדעת שיש הבדל בין הספרים ומה לומדים בהם, מה לומדים מהם, מה צריך ללמוד מהנושא. משה רבינו עומד פה לפני פטירתו ורוצה לתת הדרכה לעם ישראל, שאיתו נחיה פה בעולם הזה. אז הוא מתחיל את הספר, הוא מתחיל את דברי מוסר לעם ישראל. ופה התורה מלמדת אותנו, משה רבינו מלמד אותנו פה, איך להוכיח בן אדם. אנחנו יש לנו טבע, כשרוצים להוכיח מישהו, אז מה עושים? אתה עשית ככה, ואתה ככה, ואתה ככה, ויורדים עליו. וככה כבדם יורדים עליו, אז הוא חייב ישר לעורר בעצמו את מכשירי ההגנה שלו, וישר, ואתה? ואתה לא ככה? ומי אתה? איך שחזל אומרים? שבאים לבן אדם אומרים לתול קיסה מבין שעיניך, ישר אומר, ואתה תול קורה מבין עיניך. זה הולך ביחד. אומר משה רבינו, אני אדבר איתכם בשקט. ברמזים, אבל אני צריך להגיד לכם את זה. כי אם לא מתקנים האדם, אם לא מוכיחים את האדם על הטעויות שלו, מאיפה הוא ידע שהוא עושה טעויות? צריכים להסביר לאדם את הטעויות שלו. אבל הטעויות האלה חייבים להיות, להגיד אותם, גם את זה יש הדרכה איך להגיד. אם אתה אוהב מישהו, אם אתה רוצה באמת להגיד למישהו משהו, תעשה את זה בצורה הכי הנכונה, בלי לרדת אליו. איך שנקרא, איך אנחנו אומרים, ואהבת לרעך כמוך. אז חז"ל אומרים, מה זה ואהבת לרעך כמוך? כמו שלעצמך, אתה לא רוצה לראות את החסרונות שלך, אתה לא מנפנף אותם. אף בן אדם לא מנפנף, אף בן אדם נורמלי לא מנפנף עם החסרונות שלו, רק אם הוא רוצה, הוא משתפנש בהם כתירוץ, למה אני ככה? כי אני כזה. אז הוא לא רוצה לתקן את עצמו. אבל אם אתה רוצה, מישהו רוצה לתקן את עצמו, הוא מתבייש בחסרונות שלו. הוא מחביא אותם. ופה, גם כמוך, גם כשבא לחבר שלך, אתה רוצה להוכיח אותו, אתה צריך להגיד לו משהו, תגיד לו את זה בצורה של רמזים, שישמע, הוא יבין את זה, הוא כבר ידע על מה אתה מדבר, הוא כבר יבין על מה אתה מדבר, והוא ינסה לתקן את הדבר, רק תדריך אותו בצורה שלך שאתה יכול, ויהיו הדברים היוצאים מן הלב, נכנסים ללב ופועלים את פעולתם, זה מה שיקרה. אז לכן משה רבינו מספר לעם ישראל את כל החסרונות שהיה להם, ברמזים, כל תחנה שאיכשהו מתחיל את הסדר, כל תחנה שהוא מזכיר להם, הוא מזכיר להם את החטא הזה ואת החטא הזה ואת החטא, בלי להגיד חטאים. מה אתם זוכרים כמו? כבר בנם יודע שנמצא שם, הוא כבר יודע על מה אתה מדבר. גם אנחנו צריכים ללמוד מזה. גם אנחנו, בפרט בימים האלה שאנחנו נמצאים, בימים שמדברים על ציפייה לגאולה,
בצורה החיובית, שיהפכו ימים אלה, איך שחז"ל אומרים, יהפכו ימים אלה לששון ולשמחה, הם צריכים לעבור רק אם נתקן את הסיבה שהם הפכו לימים הפוכים מזה. והסיבה הייתה שנאת חינם. ואנחנו צריכים לחפש את אהבת חינם. לאהוב את השני רק בגלל שהוא יהודי, רק בגלל שהוא לא שני, הוא אחד, הוא חלק ממני. הוא ואני ביחד, זה אחד. וזה, בזה שאם נשתמש בזה ונשתדל לעשות בזה במקסימום שאנחנו יכולים, זה עצמו יביא את הגאולה, יביא את העניין שנראה את בית המקדש השלישי, וכשחזל, כשמובא בשם רב לוי יצחוק מברדיצ'וב, שאמר שהשבת הזו, שבת שלפני תשעה באב, שנקראת גם כן לשם ההפטרה, לא רק פרשת דברים, אלא גם שבת חזון, על שם המחזה שהקדוש ברוך הוא מראה לכל יהודי, את בית המקדש השלישי, איך שהוא מוכן בשמיים, לרדת פה למטה, והוא רק מחכה שאנחנו נעשה את המשהו הקטן שלנו, המשהו המיוחד שלנו שמעכב את זה. איך שהרמב״ם כותב, חייב אדם לראות את עצמו שקול, ואת כל העולם כולו שקול, ומעשה טוב אחד שלו מכריע את העולם לקו זכות, ומביא גאולה וישועה לעולם, לעצמו ולעולם. אז אנחנו נעשה את שלנו. נעשה כל אחד, נעשה את המינימום או מקסימום שאנחנו יכולים בשביל להביא את הגאולה, וברגע שנביא את הגאולה, במהרה בימינו נזכה לראות את בית המקדש השלישי, לא בשמיים במחזה, אלא נראה את בית המקדש השלישי עומד על תילו, בירושלים עיר הקודש, בבית, ביחד כל עם ישראל נבוא ונשמח שם, ובאמת יהפכו ימים אלה לססון ולשמחה בקרוב ממש, ונשמע רק בשורות טובות, ושעם ישראל היושב בציון יהיה לו רק טוב, בלי פחדים, בלי כל החוויות שהוא, כל העם, בכל מקום שהוא סובל ועובר, בפרט אלה שיושבים וצריכים לשמוע אזעקות ולהתחבות במחסים למיניהם, עם כל החוויות שכל אחד מהם עובר, זה צורת החיסרון שבדבר. ביחד עם זה גילינו את האחדות שיש בעם ישראל, ברוך השם. שזה ימשיך ככה גם כן, כשיהיה טוב ויהיה אך טוב לישראל במהרה בימינו, אמן. רפואה שלמה לכל הנפגעי המבצע ולעילו נשמה לכל הצדיקים שמסרו את נפשם על הגנת מיליוני היהודים בארץ ישראל ובעולם כולו, שכולנו נזכה לגאולה מיד.